שלום לכולם, אני אורטל מפסטיבל ארט אור. כל הסטודיואים עומדים ביחד ברחבה ליד הבמה, אורה תפזר אתכם לפי המיקומים, וכולם עומדים אחד ליד השני, גדולים, קטנים, זה לא משנה, וזה בערך המרחק שיהיה, אולי אפילו קצת יותר מצומצם. ואנחנו מתחילים את הריקוד כשיש נשימות ברקע. הנשימות האלה מחולקות לשתי שמיניות. השמינייה הראשונה אנחנו למטה, ואנחנו מנסים כמה שיותר לגעת אחד בשני, גם אם לא מצליחים לגעת לא נורא. אנחנו נושמים שמינייה, ובוואן של השמינייה הבאה אנחנו מרימים רק את הראש, ואחרי 4 ספירות אנחנו מתאים כתף אחת לרצפה וכתף אחת למעלה, ואנחנו ממשיכים לנשום עוד 4. ובשמינייה הבאה, שזו כבר השמינייה השלישית, אנחנו משמאל, מצד שמאל, מורידים את הגוף לסיבוב, מתרוממים, ואת רגל ימין אנחנו מסיטים הצידה, ואנחנו מלטפים גם את יד ימין, משמאל לימין. מלטפים לימין, מלטפים לשמאל, מלטפים לימין, סוגרים את הרגל ימין ומעל שמאל, מתכופפים למטה ומציצים עם הראש. השלב הבא מפה, אנחנו צעד אחד לוקחים לשמאל, כשרגל ימין היא קדימה ורגל שמאל היא אחורה. יד ימין מלטפת את הפה, ותוך כדי סיבוב לכתף שמאל, שמאלה, אנחנו מסתובבים. ורגל ימין עוברת את שמאל עכשיו, הידיים יורדות למטה בסיבוב, כשרגל ימין עוברת את שמאל. ואנחנו ממשיכים את הסיבוב הזה לצד שמאל וסוגרים. מכאן אנחנו מתנדנדים. יש לנו עברת משקל בין רגל ימין לרגל שמאל. אנחנו מגישים את יד ימין, מסתכלים עליה. מגישים את יד שמאל, מסתכלים עליה. עוברים שוב למשקל. יד ימין עולה על הראש, יד שמאל עולה על הראש, ואנחנו מגיעים למרכז. הידיים עוברות אל הפה, עוברות אחורה, עוברות שוב אל הפה, ומהפה כמו משחררים איזשהו משהו וסוגרים למטה. בשלב הזה כל סטודיו יעשה את השיקול שלו, מי עולה ומי יורד. בוא נניח שאני רק עכשיו עולה ביחד עם השתיים שמאחוריי, אנחנו עולות ואז אנחנו מתחלפות, אלה שירדו למטה עכשיו עולות למעלה ואנחנו יורדות. זה קורה 4 פעמים. שוב אנחנו עולות והן יורדות, ואז אנחנו יורדות והן עולות. 4 פעמים. בפעם החמישית אנחנו לוקחים את היד ומעלים אותה למעלה. 5, 6, 7, סגור.